מרגיעים את המינגמן, מרגישים את החיבור אל כפות הרגליים ואל האדמה, אוספים את החוויים, מכנסים את הסנטר, קודקוד נפתח אל השמיים, מניחים את המבט בנקודה במרחב שלפנינו, נותנים לו להירגע, מביאים את תשומת הלב אל מרכז הראש, שנג'י, ולאט לאט אוספים את המבט פנימה. אוספים את המבט, אוספים את המרחב פנימה. העיניים נעצמות. גלגלי העיניים מתרככים. אנחנו מפנים את המבט פנימה. לתוך מרכז הראש. דינג טיין לידי, קודקוד בשמיים, כפות רגליים באדמה. שין סונג יי צ'ונג, הגוף נרגע, התודעה מתרחבת, וואי ג'ינג, ניי ג'ינג, נכבד את היקום וכל מה שבו, נהיה שקטים מבפנים. שין צ'אנג מאו גונג, הלב צלול, המופע ענב, יין ין בו צ'י, אף לא מחשבה מסיתה אחת, שן ג'ו טאי קונג, התודעה מתרחבת אל היקום הגדול, שן יי ג'או טי, התודעה והכוונה מאירות את המרחב הפנימי, את הגוף כולו. ג'ו שן רונג רונג, הגוף כולו בהרמוניה עם הצ'י, בהרמוניה עם הצ'י.
בואו נתחיל לנוע קצת לאט לאט מצד לצד. בתוך כדי התנועה אנחנו רוצים להיות ערים לקודקוד. רק נניח את תשומת הלב שלנו באזור הזה של הקודקוד. נניח את הנוכחות שלנו ונשים לב לתחושות, לחוויה שעולה. ואני מזמינה אתכם בעיקר להיות ערים לזה שהתחושה משתנה כל הזמן בקודקוד. ולו רק בגלל התנועה של הגוף. אז בואו ננסה לעקוב אחרי השינוי. ועכשיו נביא את תשומת הלב מהקודקוד אל כפות הרגליים. דינג טיין, קודקוד לשמיים, לי די, כפות רגליים אל האדמה. אותו דבר. תביאו את תשומת הלב אל כפות הרגליים, תרגישו את הקרסוליים, את העקבים, את הסכינים. לא יודעת אף פעם איך לקרוא לזה, הצדדים החיצוניים של כפות הרגליים שבדריכה, את הקריות, את הבעונות. עכשיו נניח את תשומת הלב במעיין המבעבע, בשער של האדמה. זה מקום שאין לו דריכה. וגם כאן אנחנו רוצים להיות ערים לשינוי. השינוי הבסיסי ביותר, הפיזי, של העברת המשקל מצד לצד. איך הוא מתבטא בשער של האדמה שלנו. ואחד הדברים שקורים כשאנחנו מניחים את תשומת הלב בכפות הרגליים, אצל רובנו, אני חושבת, עולה התחושה של ההבדלים בין כפות הרגליים. אז תראו אם אתם יכולים לשחרר את המחשבה על זה, ורק להיות בתחושה. שמשתנה כל הזמן, לעקוב אחרי השינוי, בלי לתייג אותו. ועכשיו בואו נניח את תשומת הלב גם בקודקוד וגם בכפות הרגליים. תרפו את המחשבות על זה, את ההתעסקות האינטלקטואלית בזה, אלא רק נוכחות בכפות רגליים ובראש. ומתוך זה שאנחנו
מחזיקים את תשומת הלב שלנו, מחזיקים, זאת לא המילה הנכונה, אבל מנחיכים את תשומת הלב, אנחנו עוקבים אחרי השינוי. עכשיו בואו נביא את תשומת הלב שלנו אל כפות הידיים, אל הלאו גונג. נניח את תשומת הלב בתוך מרכז כף היד שלנו. ונעקוב אחרי התחושה, התחושות. גם כאן נשתדל להירגע מההשוואה, מהתיוג. ונשתדל, לא נשתדל, נרגע, כן? נרגע לתוך התחושה. רק מה אני מרגישה. בואו נביא את תשומת הלב אל כף יד ימין. ורק נשים לב מה קורה בכף יד ימין שלנו בלאו גונג. איזה תחושות. אפילו בלי להגיד מה אני מרגישה כשהכף יד תופכת על הבטן, מה אני מרגישה שהיא תופכת על הגב. רק להרגיש את המרחב הזה של הלאו גונג. את התנועה שמשתנה בו, בכף יד ימין. ועכשיו בואו נביא את תשומת הלב לכף יד שמאל. נרגע לתוך התחושה. אם באופן טבעי עולה לנו ההשוואה בין מה שהרגשנו בכף יד השנייה, נרגע. רק נהיה. איך שזה מרגיש? הכל העולה. כף יד שמאל. לאו גונג. מרכז כף היד. אני נוכחת בתוכו. עוד ועוד. ונחזיר את תשומת הלב עכשיו אל שתי כפות הידיים במקביל. קודקוד לשמיים. כפות רגליים לאדמה, ואנחנו נוכחים בתוך הלאו גונג, בתוך מרכז כף היד, חודרים עוד ועוד לתוך התחושות השונות שעולות. אם אפשר בלי לתייג, בלי לנתח, רק להיות, להירגע עוד ועוד לתוך התחושות. וגם אם הנוכחות בתוך הלאו גונג מעלה תחושות אחרות, נהדר. ואנחנו כל פעם חוזרים אל הלאו גונג, מרכז כף היד. ועכשיו אני מזמינה אתכם להביא את תשומת הלב אל נקודה 7 של הלב. תמשיכו לנוע, אני מראה לכם. זאת הנקודה שנמצאת בחלק
פנימי של השורש כף היד, כן? ממש בקו עם הזרת. ובואו גם פה נתחיל מלהביא את המודעות. בואו נתחיל עכשיו עם כף יד שמאל. נרגיש את האזור הזה, זה לא נקודה, בצ'יקונג אנחנו עובדים עם אזורים, לא עם נקודות. תרגישו את המרחב הזה, את כף היד, את האמה, את המפגש, את המפרק. אלה התחושות הפיזיות שעוזרות לנו להתמקד, ואולי גם יש לכם תחושות אחרות. ועכשיו נביא את תשומת הלב אל הארט שבע ביד ימין. הארט שבע זה נקודה שבע של הלב. השם של הנקודה הזאת זה שן מן, שער השן, שער הספיריט, שער הרוח. אז בואו נשים לב איך אנחנו חשים אותה בצד ימין. אנחנו נרגעים לתוך התחושה. כל פעם שעולות לנו פרשנויות, השוואות, באהבה, אנחנו חוזרים אל שורש כף היד, שנמצא מתחת לזרת, בצד ימין. קודקוד לשמיים, כפות רגליים אל האדמה. ובואו נרגיש עכשיו את שתי השערים האלה, בשתי הידיים שלנו משני הצדדים. נשים לב לתחושות השונות, לתנועה בתחושה. גם אם אני לא מרגישה, זה מה שאני מרגישה עכשיו, ובזה אני נוכחת, בלי עד כמה שאני יכולה, בלי מחשבות, בלי רצונות, אני נוכחת ברגע הזה, בתוך שער הרוח. ומשן מן נעביר את תשומת הלב אל הנקודה האחרונה של מרידיאן הלב, הארט 9, נקודה 9 של הלב, בחלק הפנימי של הזרת, מתחת לציפורן. בואו נניח את תשומת הלב במרחב של הנקודה ביד שמאל. ביד ימין. ובשתי הידיים ביחד. ובואו תראו, אולי זה כבר קורה לכם באופן טבעי, תרגישו את הקשר הזה בין נקודה 7 לנקודה 9, בין שורש כף היד לקצה הזרת. נוכחות. המעקב אחרי התחושות, החוויות, גם הרגשות שעולים לנו, בעצם מאפשר לנו את הנוכחות. ברגע שאנחנו מתחילים לחשוב על התחושות, לתייג אותן, להשוות אותן, אנחנו מאבדים את הנוכחות. אז כל פעם
הנוכחות זה כמו איזה אנקר כזה, כן? כמו איזה עוגן כזה, לחזור אליו כל פעם, להירגע. ואני מזמינה אתכם עכשיו לשים לב מה קורה בתוך בתי השכי שלכם. נקודה מספר אחת של הלב היא בתוך בית השכי. אז שימו לב לתחושה, עוד פעם, תוך כדי תנועה, מה קורה, איך זה מרגיש. בצד שמאל, בצד ימין, ושימו לב גם לקשר בין בתי השכי לנקודות בקצה הזרתות שלנו, הנקודות האחרונות של הלב. וגם להרט שבע, לשער הרוח. ולאט לאט ניתן לתנועה להיעצר. נכנס את הסנטר קודקוד אל השמיים. נרגיע את המיגמן. כפות רגליים אל מעמקי האדמה. חווי נסוף. ניקח נשימה עמוקה. למרכז החזה, לתוך הלב. איך זה מרגיש? ואז אל כפות הידיים. כפות הידיים הן השער של הלב. עבדנו עם השערים הספציפיים, עם לאו גונג, עם הנקודות של הלב, אבל כל כף היד וכל המרידיאנים שמגיעים אליה ויוצאים ממנה קשורים אל מרכז החזה, אל הלב. אנחנו עכשיו בחודש שהאנרגיה של הלב בשיא הפעילות שלה. לקראת ה-21 ליוני, היום הארוך בשנה. אנחנו נעשה עכשיו קצת את כוס התה הטיבטית שעבדנו עליה בשיעורים האחרונים. אנחנו מתחילים עם, בואו נתחיל עם יד שמאל. כמה פעמים אנחנו רק עושים את התנועה, כן, יד שמאל שלכם. ושימו לב להרגשה, כן, תוך כדי התנועה. בנקודות שעבדנו עליהן, קודם כל במרכז כף היד בלאו גונג. אחר כך בנקודה 7 של הלב ונקודה 9. אם אתם מרגישים שאתם לא מצליחים להיות וזה הופך להיות לאיזשהו מאבק חשיבתי כזה, אז פשוט שחררו את הנקודות. ותהיו בכף היד, זה גם מצוין, זה לא פחות טוב. ואחרי כמה פעמים כאלה שעבדנו על היד ועל התחושה, בואו נוסיף את התנועה של כל הגוף. נחבר את כף היד אל השערים של האדמה ושל השמיים.
מה זאת אומרת נחבר את כף היד? זה אומר שנהיה ערים גם לפתיחה מהקודקוד אל השמיים ולמזיגה של השמיים לתוכנו, לפתיחה של כף הרגל אל המעמקים שמתחת ולתנועה שעולה, ונשים לב שבעצם כף היד מובילה את כל התנועה הזאת, מחברת. והאדם במחשבה הסינית הוא ציר, הוא חיבור בין השמיים לבין הארץ. והלב, הלב הוא המקום של החיבור. אז אנחנו יכולים לדבר את זה עד אין סוף, אבל הדבר המשמעותי זה בעצם החוויה שלנו. כף רגל, קודקוד, ואיך כף היד בעצם מחברת, מובילה את התנועה מהאדמה אל השמיים, מהשמיים אל האדמה. ותחפשו את ה... תנועה שנעימה לכם, שנכונה עבור הגוף שלכם, יכולה להיות מאוד קטנה, היא לא צריכה להיות גדולה. שימו לב גם לתנועה של הגוף, מה נכון לכם. תנועה גדולה, תנועה קטנה. נוכחות בלב זו הקשבה. ממש תרגישו את כף היד, את הנקודות, את השערים שעבדנו איתם, או את כף היד באופן כללי. איך היא מובילה את התנועה? מה למטה? מה אתה מעלה? ברכות, באהבה. אנחנו נוכחות בתוך התנועה שעוברת. ומרפות ומרגיעות את המחשבות, את הפרשנויות, את ההשוואות. הכל העולה. בואו נעצור את התנועה, נשחרר את הידיים, את שתי הידיים, ונשים לב להרגשה. בצד שמאל, בצד ימין, בקודקוד, בשער השמיים. נרגיש את המרחב שמעל הגולגולת, את המרחב ש... בתוך הגולגולת. את כפות הרגליים, את המעיין המבעבע. נרגיש את התחושה בתוך כף הרגל, את התחושה מחוץ לכף הרגל, מסביב למעיין המבעבע.
ובואו ניקח את יד ימין עכשיו. ונתחיל כמה פעמים רק עם התנועה של היד, שאנחנו רוצות להרגיש, רוצים להרגיש מה קורה. נרגיש את הנוכחות שלנו בלאו גונג, בנקודה שבע של הלב. ולאט לאט נתחיל להוסיף את התנועה של הגוף. כף היד מנחה את התנועה אל הקודקוד, מהקודקוד אל כף הרגל, מכף הרגל אל הקודקוד. ונעצור, נשחרר את הידיים, נשים לב להרגשה. בקודקוד, בכפות הרגליים, בכפות הידיים. נשים לב להרגשה של הנוכחות בתוך המרחב הזה, בתוך המרחב הפנימי שלנו, מתוך החיבור אל השמיים, אל האדמה, אל היקום, דרך השערים. אנחנו נוכחים גם בתוך המרחב הפנימי, גם בתוך המרחב שמסביב, נרגעים לתוך מה שיש. בכף יד שמאל, ואנחנו עושים עכשיו תנועה הפוכה. אנחנו לוקחים ומתחילים רק עם כף היד, עם הזרוע, כן? כף היד הולכת החוצה, מעבר לראש, כן? עושים תנועה הפוכה, אנחנו שוברים את המוכר, את הידוע, ושמים לב, עוד פעם, לכף היד, ללאו גונג, רואים איך זה עובד בתוך זה, כן? ולאט לאט מוסיפים גם את הגוף.
מוסיפים את הגוף, זה אומר שאנחנו מוסיפים את העבודה במרחב אל כף הרגל, אל הקודקוד. נוכחים בכף היד. בתנועה שמחברת שמיים וארץ בתוכנו. ונרפה את יד שמאל ונעבור ליד ימין. נתחיל מכמה פעמים רק עם תנועה, ואני מזכירה זו תנועה הפוכה למה שעשינו קודם. נרקח את כף היד, את השערים שבה לתוך התנועה, נשים לב איך התנועה עוברת בתוכם. ולאט לאט נוסיף את החיבור גם אל האדמה, אל השמיים, אל הקודקוד באיחווי, אל כף הרגל המעיין המבעבע. תהיו קשובים לגוף שלכם. תעשו את התנועה בצורה שאתם יכולים להיות נוכחים בה. גם אם היא מאוד קטנה. ורקה. ונרפא את היד, שחרר את הידיים, מגמן רגוע, סנטר, מכונס, קודקוד, פתוח לשמיים, כפות רגליים אל האדמה, ונשים לב איך אנחנו מרגישים עכשיו, ברגע הזה, בתוך הגוף, בתוך הבית. וכשהשאלה היא איך אנחנו מרגישים, ההצעה היא להירגע לתוך מה שיש. להירגע לתוך מה שיש זה אומר להרגיע את הצורך להשוות, לתייג, לנתח, רק להיות. מה שנעים יותר, מה שנעים פחות. כמו שאנחנו מרפים את המבט אל המרחב, בתחילת התרגול, מכילים את הכל, ככה אנחנו גם רוצים להירגע לתוך הגוף.
בואו נחזור אל התנועה מצד לצד. נניח את תשומת הלב בקודקוד. איך הוא מרגיש? נניח את תשומת הלב גם בכפות הרגליים, במעיין המבעבע. כף רגל שמאל, כף רגל ימין. איך זה מרגיש? שתי כפות הרגליים ביחד. ונביא את תשומת הלב עכשיו אל הלאו גונג, אל כפות הידיים. נהיה ערים גם לנקודות של הלב. כף יד שמאל, לאו גונג, נקודות של הלב. כף יד ימין, לאו גונג, נקודות של הלב. ושתי כפות ידיים. ונהיה כפות הידיים. נעזוב את נקודות הציון עכשיו. את הלאו גונג, את הנקודות של הלב. רק נרגע עוד ועוד בתוך המרחב הזה. ולאט לאט נעצור. נחליק את הרגליים ונצמיד אותן אחת לשנייה, ומי שרוצה זה זמן מצוין לשבת עכשיו. אין מה להתלבט, אם אתם מרגישים קריאה לישיבה, תשבו. נכנס את הסנטר, קודקוד לשמיים, גבוה גבוה. בין הכוכבים. נרגיע את המינגמן. כפות הרגליים, רגלי האנרגיה שלנו, עמוק עמוק במעמקי האדמה, בכחול האינסופי שמעבר. הגוף נרגע, עיניים לחיים, לסתות, לשון מונחת ברכות, הקצה שלה על החך העליון.
נמשיך ונרגע אל תוך הצוואר והגרון. בית חזה. שכמות. שנג'ו, השער בין השכמות על עמוד השדרה בחלק העליון של השכמות, שבוע שעבר עבדנו איתו. בתי שכי. זרועות. מרפקים. אמות. שורשי כפות ידיים. כפות הידיים. לאו גונג. אגודלים. אצבעות מורות. אמות. קמיצות. זרתות. הידיים לכל אורכן ממשיכות ונרגעות. בית חזה. שכמות. שנג'ו. טנזונג, נקודה בחלק הקדמי של החזה במרכז. בטן, איברים פנימיים. מימין, כבד וכסמרה. משמאל, קיבה, טחול, לבלב, המעיים ממלאים את כל המרחב של הבטן. מינגמן, מרגיש את הכליות משני צידי המינגמן נרגעות. אגן. חוויין הסוף.
ירחי, ברכי, שוקי, קרסולי, כפות רגליים, המעיין המבעבע. אנחנו נרגעים עוד ועוד פנים, מקבלים, נוכחים, ומתוך החיבור העמוק הזה פנימה, מתוך הנוכחות, אנחנו יכולים להמשיך ולפתוח את הכוונה שלנו אל שדה התשי, אל היקום, מעלה מעלה מהקודקוד שער השמיים, אל בין הכוכבים, מטה מטה, מכפות הרגליים, המעיין המבעבע, אל מעמקי האדמה, אל הכחול האין סופי שמעבר. הרחק, הרחק, אל האופק שלפנים, שמאחור, שמשמאל, שמימין, הגוף הופך לגוף של צ'י. אנחנו מתמזגים עם המרחב, עם אוניואן צ'י, עם הפעימה. הכל פתוח, הכל אפשרי. נמשיך ונאסוף את המרחב פנימה לתוך שנג'י, לתוך מרכז הראש, נניח את תשומת הלב שלנו במרכז הראש. נרגע. וניתן לכל היקום לעקוב אחרי תשומת הלב שלנו. לתוך מרכז הראש,
המרחבים האינסופיים שמעלינו. מלפנינו, מאחורינו, משמאלנו, מימיננו ומתחתינו, נאספים לתוך המרחב האינסופי של דנטיין עליון. אנחנו מתבוננים לתוך המרחב של דנטיין עליון. אנחנו מקשיבים נרגעים לתוך התחושות עוד ועוד וניואנצ'י צלול חודר פותח מרחיב וניתן למרחב להאיר את כל הגוף. צוואר, בית חזה, זרועות, עד לקצות האצבעות, בטן, איברים פנימיים, אגן, רגליים, עד לקצות הבעונות. אנחנו גוף של אור, עוד ועוד מרחב חודר פנים, ונמקד את תשומת הלב שלנו בתוך הלב. מרכז החזה. דנטיין אמצעי. איך אני מרגישה עכשיו, ברגע הזה, בתוך מרכז החזה שלי. הנוכחות מתרחבת.
ומתוך הלב ניפתח אל המרחב. אדוות מתרחבות מתוך הלב. מעלה, מטה, לפנים, לאחור, לשמאל, לימין, הלב נפתח ברכות. עם חיוך עדין אל המרחב. מעבר לחדר, אל תוך השדה. הלבבות שלנו מתמזגים ממשיכים ונפתחים נרגיש את החיבור האינטימי שלנו לעצמנו ולמרחב, לקהילה, לקבוצה. הכל פתוח, הולך ונפתח. מרגיש את האהבה, הקבלה לעצמנו על הדרך, על המסע. לכל מי ש צעד איתנו בדרך. וכל מי שצועד איתנו. ונניף כדור של צ'י אל מול בית החזה, אל מול הלב. נאסוף אותו לתוך הלב. נביא את כפות הידיים, נניח אותן על מרכז החזה, על הלב שלנו. נרגע לתוך הלב. נהיה הלב, המרחב של הלב. וניתן לשמיים שמעל
דרך ביחווי שער השמיים, נמזג גם אותם לתוך הלב. מרגיש את המרחב שמתחת מכפות הרגליים. נמזג אותו לתוך הלב. ועם כפות הידיים נרגיש איך אנחנו ממזגים את המרחב שלפנים, מאחור, מימין, משמאל, לתוך הלב. ומי שעומד, אני מזמינה אותו לעבור לשבת. מי שיושב, נניח את הידיים בחזרה על הלב. ועם הידיים לאט לאט ניקח את הלב ונמזג אותו לתוך דנטיין תחתון. נניח את כפות הידיים על דנטיין תחתון. נרגיש את הבסיס, את המרכז. את האדמה. את כפות הרגליים. נכנס את הסנטר, קודקוד אל השמיים. ונביא את הידיים, נחזיק כדור של אור אל מול בית החזה. מי שקשה לו להחזיק את הידיים יכול להניח אותם איפה שנוח לו ולדמות את כדור האור. בואו כמה פעמים נרחיב ונאסוף את כדור האור שבין הידיים שלנו. עכשיו אנחנו רוצים להניח את הלב שלנו בתוך כדור האור. מה שנוח לכם יותר, לדמות שהידיים שלכם בתוך בית החזה עוטפות את הלב, או שהלב בין הידיים, מה שנוח יותר. Ah.
נפתח, מתרחב אל השמיים, אל האדמה, לפנים, לאחור, לימין, לשמאל. המרחב נאסף לתוך הלב. קיים, הם העמקים של הלב, לאט לאט, תנו לעצמכם לעבור דרך כל הקרומים, דרך כל השכבות של הלב. מתוך מרכז החזה תרגישו איך אתם לאט לאט מתרחבים, עוברים דרך כל התחושות, ממשיכים ונפתחים אל המרחב, אל האינסוף. כל המרחב נאסף אל שדה התשי, אל הקבוצה, לתוך החדר שכל אחד יושב בו, מסביב לגוף. חודר, עובר דרך כל הקרומים, כל השכבות, חודר אל המעמקים האינסופיים של הלב שלנו. קאי. חיוך עדין על הפנים.
כפות הידיים, נניח אותן על מרכז החזה, על הלב. ולאט לאט נמזוג את המרחב של הלב לתוך דנטיין תחתון. נניח את כפות הידיים לאוגונג, על האוגונג. נסובב את הצ'י בדנטיין תחתון. לשמאל, למעלה, לימין, למטה. שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שבע, שמונה,
תשע. משנה את הכיוון. לימין, למעלה, לשמאל, למטה. תשע. שמונה. שבע. שש. חמש. ארבע. שלוש. שתיים. אחד. התשיעי ואדם שופעים. זורמים בחופשיות. הכל פתוח. זורם. כל התפקודים הולכים ומשתפרים. כל החסימות. כל המתחים. נעלמים, מתפוגגים. חווה ס! חווה ס! חווה ס! ננוח בתוך דנטיין תחתון. נזין את עצמנו בתשי. לאט לאט נשחרר את הידיים, נפתח את העיניים, נניע את הגוף בעדינות. נביא ידיים לתנוחת התפילה ונגיד תודה מעומק ליבנו על האפשרות, על הביחד, על ההשקעה. המשך יום מקסים.